אקשן! שלום וברוכים הבאים לעוד פרק בתוכנית אבא קריוקי! התוכנית שהיא כמו נערה מתבגרת, עודרת ועודרת עד שאתה מצטער שבכלל התחלת עם כל הסיפור הזה. לא הבנתי. היי! אני נערה מתבגרת. נכון! ונתחיל בפינה החביבה עלינו, מה שיש ברדיו אנחנו שרים. בבקשה. שבי מרפא ביותר. Show me the way I feel. כמה נגו, כמה נגו. נוגה, בואי ספרי לצופים בבית באיזה שיר בחרנו להפעם. בחרנו בחלליות של ברי סחרוף. חלליות של ברי סחרוף, נסיך הזמר העברי. ברי פפלו עם גיטרה. גרי פפלו עם גיטרה שמשמנית. כן. על אדמה רטובה ללא מכיר. ובכן, מעניין מאוד מה הם הכינו לנו הפעם ולמה יש להם תפוח אדמה אפוי על הראש. אני הגיבור שרוכב בדמיון, חלליות רודפות אחריך, חלליות קוראות לי לחזור, כשהרוחות נושבות מעליך, חלליות להיות או לא להיות. עכשיו נעבור לחידון נושא פרסים. כן, אני מצליח, אני מצליח! חידון נושא פרסים ללא פרסים. עם מי חולק ברי סחרוף את תאריך היום הולדת? רמי פורטיס, רמי לוי, שמעון פרס או ג'יזוס קרייסט? שמעון פרס. ג'יזוס קרייסט. והתשובה הנכונה היא רמי פורטיס. שאלה מספר 2. באיזו להקה היה חבר ברי סחרוף? שימו לב, זה הכל שמות אמיתיים של להקות. המפסעות, זקני צפת, אור כסדים או מינימל קומפקט. אור כסדים. והתשובה היא כמובן לא נכונה. 4. מינימל קומפקט. כן! בואו נראה מה יש לנו באוטו. הנה הקליפ שלי! כוס קפה משנת התשמ"ד. קופסת סוכרים. קופסת סוכריות, אבל לא סתם קופסת סוכריות, כן? ריקה, אוי! חלליות קוראות לי כוס קימה מישנת. והנה בא עוד אחד. או, תעצרו את הכל! מסכה נגד וירוסים! תודה רבה לכולכם שצפיתם בעוד פרק של אבא קריוקי! ביי ביי, להתראות! אבא קריוקי! אבי בדרך!